טנקים של צה"ל מתקרבים לבית החולים שיפא במהירות. שיפא היא לא רק בית חולים. ברחבה על מסך ענק מציגה חמאס את הפגיעה בטנקים של צה"ל. ממול מעללים ההמונים המשולהבים את חמאס, אף שהיא מונעת מהם בכוח הנשק לנוע דרומה. יעדי טרור גם סמוך לבית החולים אל-קוץ בתל אל-הווה כדי לחתר את העיר. מערכת הבריאות בעזה עמוסה באלפי נפגעים, תוצאת מיקום המפקדות של חמאס ויעדי הטרור בלב האוכלוסייה האזרחית. المريض او الجريح عندما يصل قسم الطوارئ يتم ادخاله الى الاقسام الداخليه. لكن في هذه الايام خلال اخر 10 ايام لا يوجد للمرضى اسرة. زوجتي حتى الان تحت الركام. خرج ابني تحت الركام لما استطاع ان يعني ושייעו. תושבים בעזה עומדים חסרי אונים לאחר שחמאס הפכה אותם בעל כורחם למגן אנושי ליעדי הטרור בלב השכונות והבניינים. מצאנו אזור שאנחנו רואים שיש פה גן שעשועים שהיה בעבר מעין לונה פארק קטן, ובפנים מתחם שיגורים. הנה התוצאה של פגיעה בתשתיות טרור ליד מחנה הפליטים אל מורזי. והנה הפצצה על מכללת אל-אזהר, אחד ממעוזי הכוח של חמאס. נסראללה בגד בחמאס ביום שישי האחרון בשידור חי, והוא מסרב בינתיים לשלם עבור השותפה לציר הרשע. אבל בעזה כבר הפנימו מזמן התושבים שהעולם הערבי כולו נוטש אותם. לפני מספר ימים התהפכה משאית שהביאה מזון לתושבי הרצועה. במשאיות אחרות מצאו התושבים מאות תכריכים. עזה זועקת לעולם הערבי שלפי שעה מסתפק בהפגנות מחאה ובפגישות פסגה. תושבי הרצועה מבינים היטב גם מיהו שאחראי להרס העצום. בינתיים התורים ללחם ארוכים מתמיד. שירותי החירום כבר אינם מתפקדים כמו בשבוע הראשון למלחמה. עזה מכותרת מכל הכיוונים, ממזרח, מצפון וממערב. טנקים של צה"ל מנתקים אותה מדרום. נפילתה של העיר עזה על מפקדות הטרור שבה עשויה להביא לקריסתו של שלטון הרשע.